תגיד לי, מה צריך להיות? כל הקטע הזה, אתה מזייף, אני לא יכול לחיות כמו שאתה, כל מה אני שומע את הזיופים המאפים לך, כל הטקסט שלך הופכות לקוונטות, כל הקוונטות הופכות לסיגונדות, אתה בכלל עוקדם למטה, זה נשמע ממזוויע. סליחה, אבל הזיופים שלי הרבה יותר טובים מהדיבורים שלך. שקל, אתה מדבר. אבל למי אתה מדבר? סתם, אני מדבר עם עצמי, עצמי, זה לא חשוב.